להיכנס למרחב מוגן. Mehmetli. Imale masa. Yo, Imale, yo. באוטובוס מקום יעזור לנו. ده ابوي وصلنا الطلق. מה זה? صواريخ إيران من فوق قطاع غزة. تبضعوا ומה הדיווח בדיוק? יש ירוקים מעל הראש שלנו. שבילי, ירים מכיוון שבה. מכיוון שבה. תשעים ושלוש, שאף חוזר בחוץ, להיכנס למרחב מוגן. في اشياء بيقربون في اشياء لا اسمع يا ولد جمر لا اله الا الله يا ريت طلع خبر واحد روح هشام يا الله يا بي נפילות אחי, נפילות של החיים בנבטים. נפילות בנבטים אחי. נפילות קשות בנבטים, שומע? וואו! הכל נופל לנבטים, אני אומר לך מתקפה אחת החזקות. אימא'לה, זהו, למקלט. Thank you.
יאללה, משחק. לא אמרתי. תן לי רגע. תראה, אתה רואה את הילדים. חבר'ה, תן לי רגע מותק. Oh god. Okay guys, we gotta get off the roof. These are coming down right next to us here. They're coming down. One just about. We gotta go inside. וואו וואו וואו, עשרות טילים. כולם לרדת. אני נמצא בצפוני, עד כאן. ראש הירוקים מעל הראש שלנו. שאף אחד לא בחוץ, להיכנס למרחב מוגן. Mehmetli. אימא'לה, מה זה? יואו, יואו, אימא'לה, יואו. אימא'לה. באוטובוס לא יעזור לי. يا ابوي وصلنا الطلق. מה זה? صواريخ إيران من فوق قطاع غزة. إيما'לה, מה זה? יואו, יואו, אימא'לה, יואו. אימא'לה. באוטובוס לא יעזור לי. يا ابوي وصلنا الطلق. מה זה? صواريخ إيران من فوق قطاع غزة.